בוקר טוב. אז אני פה בשדה תעופה. איזה כיף, אני טסה. לא, סתם, אני לא. הזמנתי לאירוע מה זה מגניב של ויקטוריה סיקרט וג'יימס ריצ'רדסון, אז זה הולך להיות מה זה פאן. אני שהתאמתי על כל מה שקשור לויקטוריה סיקרט, כל המלאכיות הסקסיות, המהממות, הריחות, טוב, ריחות מאוד ספציפיים, אבל עדיין הריחות. וואי, אני זוכרת, הויקטוריה סיקרט הראשון שלי היה בצבא, וזה היה כזה קרם, צבע תכלת, משהו, הייתי שרופה עליו. בקיצור, אז אני כאן וקיבלנו את האישורי כניסה, ועוד מעט ניכנס לתוך הדיוטי פרי. יהיה פאן, מגניב, כן. וזהו, לנשה, ידעו דווי. הלו. אני מרגישה גבוהה היום. מדהים בעיניי. חיים שלי. אז זהו, אז אנחנו ניכנס עכשיו ונראה מה נכנסים. תראי אותה, סליחה, רגע, לא. אוקיי. טוב, אז שלום, שלום. לנה עכשיו חזרה. אז אנחנו ניכנס תכף ויהיה מגניב. חיים גל, תראי לי מה יש לך שם. אוו, הלו סקסינס. סליחה, השתלטתי לך על התמונה. אוו. רגע, כל זה זה הפנטזי? לא, אין דבר חמוד יותר מזה. נייס. ורי נייס. כאילו מה, כמה מצלמות יכולות להיות בבלוג הזה? היי. הלו. הלו. היי, מה המצב? מה קורה? בא לי מזוודה. בא לי מזוודה. בא לי ארכון. בא לי קייס לדרכון. אני מספר לך מה זה משהו שיש בפרזנטציה ולא נעים. חדשים שיגיעו בספטמבר. האמת שממש נדלקתי על Dream ועל Exotic, שזה נראה ככה, אבל הם יגיעו לכאן רק בספטמבר. אני צריכה לבחור ריחות, והאמת, אני אראה לכם בצבא שרופה על הריח הזה, שזה הסיקרט מהמם, אבל גם הריח הזה קרס לי, למרות שקדמה בוקם בצבא הוונילה. בוא נשים כאילו להשתמש פשוט במוצר שהוא לא בוקם וזה. ומה עוד? צילמתי כמה שהיו לי ממש... צילמתי כמה שהיו לי ממש נראים, אבל ממש בא לי על זה. ובא לי עוד מלא תחתונים וזה בקיצור. אז כשאני הייתי בטיסות שלי על קו אוסטרליה ישראל, אז תמיד, בדרך כלל היה לי קונקשן בהונג קונג, בבנקוק. ובגלל שהשדה תעופה כל כך ארוך, אז בדרך כלל היו לי קונקשנים של איזה 10-12 שעות, והייתי הולכת כאילו מהקצה אחד לקצה שני, וכל פעם שהייתי עושה קצה אחד קצה שני הייתי נכנסת לחנות של ויקטוריה סיקרט, והיא לוקחת סטוק של תחתונים, וזה היה כזה פאן, אז בא לי גם להתחדש בתחתונים. כן.
אני אראה לכם מה קיבלתי בבית. ולא נפרדנו. כל מיני שכאילו בן עסוק ולא יצא לנו לעלות תמונות ביחד או משהו כזה, למרות שנפרדנו. לא, זה לא יקרה. בחיים, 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 דבוק לי הנשמה. אז זהו, וישבנו פה בחוף. תראו איזה כיף לאכול ארוחת בוקר. וקצת זמן איכות, והיום יש לי את המפגש איתכן, והולך להיות פיין. אני מתרגשת מאוד. אז אני אצלם שם פעם. וזהו בייסיקלי. אני אוכל משהו? הבא. תראו איפה, כאילו אני פשוט מתה על המקום הזה, תראו. על העיר הזאת. על העיר המושלמת שלנו. ממשיך בפילוי. טוב, אז לפני שאני נכנס למוד מקלחת / pamper routine, כי אני כבר עם החלוק שלי והכנתי כבר את האמבטיה, היום זה יום להתפנק. חשבתי להראות לכם מה קיבלתי בהשקה של ויקטוריה סיקרט. ומה זה מתוקים, ומה זה פינקו. האמת שהם יודעים שיש לי בעיה קלה עם ריחות, אז הם באמת ככה זרמו איתי ואפשרו לי לבחור את הריחות שאני באמת הכי הרבה התחברתי אליהם, ואני בטוחה שגם ראיתם בסרטון. אז אני אתחיל קודם כל. קודם כל, קיבלתי את ה-Secret Charm, שזה אחד מהריחות הכי אהובים עליי מויקטוריה סיקרט. זה הריח שלי מהצבא. אם אתם זוכרות שאמרתי לכם בסרטון, סורי, אני קצת מקוררת. אז בקיצור, זה הריח הזה, ולקחתי את ה-Lotion, Fragrance Lotion, שזה פשוט אחרי מקלחת. בטח אני אשים אותו אחרי האמבטיה שאני תכף אעשה. יש את ה-Love Spell, שזה ה-Body Cream. ושימו לב, פעם האריזות, אני יודעת כי הייתה לי את האריזה הקודמת, היו מכאן, כאילו פותחים את זה, אבל היום זה כבר ככה. ואז אפשר פשוט לפתוח. טוב, גם ככה אני לפני מקלחת. איך אני אוהבת. כאילו בחרתי את הריחות ממש בקפידה. וואי, זה נעים. ובואו נראה אם זה כמו השני. אוקיי, אז זה הלושן, כאילו יותר תחליבי, והקרים יותר מרוכז, והוא גם לידיים והוא גם לגוף. אז נחמד. לקחתי גם את הוונילה לייס, ולזה ממש התחברתי, שזה, לקחתי גם את הקרים, את ה-Fragrant Hand and Body Cream, שזה היותר מרוכז. ממש אהבתי את הריח הזה, אני חושבת שהוא הרבה יותר מתאים כזה לערב, הוא יותר סקסי כזה, אני ממש אהבתי. וגם בחרתי כמה מיסטים. אתם יודעות שאני פחות בחורה של פסמים, אבל עם מיסטים זה עוד זורם לי, כי זה קליל, אפשר להטיז פשוט אחרי חדר כושר, בבריחה, לפני שיוצאים ביום יום ולא רוצים ממש להרגיש משהו כבד. אפשר גם בערב אם אתם פחות בקטע של פסמים, למרות שאני יודעת שגם לאלה יש פסמים, אבל אני עדפתי ללכת על המיסטים. לא יודעת, משהו במיסט מרגיש לי הרבה יותר קליל ולא מחייב. ומהסדרה של הפנטזי, אז אני בחרתי את האמבר רומנס, שיש לזה ריח. אני אנסה לתאר. רגע. אוקיי. יותר ונילי כזה, כאילו פחות קליל משאר הריחות.
בחרתי את הריח, את הניחוח הזה שזה ה-Secret Charm, שזה כמו ה... די, מהצבא, זוכות. אז אני בחורה של נוסטלגיה לחלוטין, אז בחרתי גם את המיסט הזה. אוי, בחרתי את המיסט הזה שזה מהמם, זה ה-Passion Struck, שיש לו ריח טוב, כאילו ריח ממש ממש קליל. אני ממש ממש אהבתי את הריח הזה. והאחרון חביב שבחרתי היה ה-Secret Escape, שיש לזה ניחוח קצת לימוני כזה, הרבה יותר חמוץ מהשאר, ואני מתה על ריחות כאלה ביום יום, זה מרגיש לי הכי מרענן. אחרי חדר כושר, must, כאילו טה-טה-טה-טה-טה-טה, מרגישה ניחוח, לא מסריחה את האווירה, ואז כמובן מקלחת, ואחרי מקלחת עוד פעם מתיזה, וזה סופר כיף. אז בקיצור, זה מה שקיפלתי. רציתי גם לספר לכם קצת על ההשקה הזאת. אני אישית לא ידעתי, אבל מסתבר שחוץ מזה שיש חנות, ממש ממש חנות של ויקטוריה סיקרט בדיוטי פרי ג'יימס ריצ'רדסון, יש גם חנות בארץ. כאילו מה זאת אומרת בארץ? זה עדיין בנתב"ג. יש מתחם שנקרא מתחם שחקים. אם ליוויתם את החברים שלכם או שאתם בעצמכם הייתם טסתם לאנשהו, אז אתם יודעים שאפשר להגיע עד האזור של הבידוק הביטחוני. אם אתם רק מלווים של מישהו שהוא טס, וכל האזור הזה שלפני הבידוק הביטחוני, יש שם חנויות, ממש כשנכנסים לטרמינל 3 ועולים למעלה, אז יש חנויות, זה נקרא מתחם שחקים, וזה פתוח לקהל הרחב, כאילו אתם לא חייבים לטוס כדי לקנות שם, ויש חנות של ויקטוריה סיקרט, כאילו כל מה שראיתם, מה שצילמתי, יש את כל הסדרה החדשה של פנטזי, יש את הסדרה, כאילו כל הריחות והניחוחות החדשים, יש תחתונים, יש את כל האביזרים, את כל המזוודות, קיצר, חנות שלמה של ויקטוריה סיקרט, שלא חייבים לטוס כדי לקנות, והיא גם בשקלים. אז את זה אני לא ידעתי וזה סופר מגניב, ככה שאם אתן מאלה שחובבות ויקטוריה סיקרט ורק מחכות שמישהו יביא לכם את זה מחול, אז לא צריך, אפשר גם ללכת, זה בליד תל אביב. אז ממש בטרמינל 3 יש מתחם שחקים, אתם יכולות לקנות שם. וזהו, מה עוד? נראה לי אני איך לעשות מקלחת, אמבטיה, סלש פינוק, הגיע הזמן קצת להחזיר את החיות, נעשה מסכה, אחר כך אני אטיז את עצמי בניחוחות, וזהו, טוב, אני אראה אתכם עוד מעט.